אוכל ורגשות, הרי תמיד זה היה משהו שהולך ביחד. הרי לא סתם, אנחנו מסתכלים היום, חצי מדינה מבשלת וחצי מדינה אוכלת. לגמרי. אנחנו נמצאים היום באיזושהי סיטואציה שאנחנו כל דבר פונים לאוכל, אבל איך בכל זאת אפשר לעשות איזשהו סדר בעניין? כי משהו כאן הולך לנו לאיבוד, אנחנו מאבדים את זה, ואני כן חושבת שאנחנו צריכות עזרה וכלים למצב הזה. אני חושבת שהסדר מתחיל קודם כל בלהכיר במציאות, בתצפית נקייה, ולהגיד רגע, קודם כל זה זמן משבר. הרצון, לפעמים באמת שבא מלב נקי, להיות בסדר עכשיו, הוא בסדר, הוא רצון, אבל להתחיל מלהכיר בזה שזה זמן משבר, שזה זמן שממש בסדר להיות לא בסדר, ופשוט לעזוב את החוקים, לעזוב בימים כתיקונם אנחנו מדברים על למה פרפקציוניזם זה לא הדבר הנכון בדרך להצלחה, פה הפרפקציוניזם, הרצון להיות כרגיל, לעשות דברים לפי הספר, הוא לא רק בניגוד להצלחה, הוא אפילו רעיל, הוא מסוכן. למה אני מתכוונת? עכשיו, הדבר היחיד שאני צריכה לזכור, זה שכל מה שקורה לי זה תגובה נורמלית, למצב לא נורמלי. וחלק מזה זה האכילה, וחלק מזה זה הפרעות שינה, וחלק מזה זה החרדות, וחלק מזה זה המתח. וזה בסדר להיות לא בסדר, ועדיין למצוא רגע סדקים של אור, למצוא רגעים מה אני כן יכולה לעשות. ואני חושבת שזאת השאלה שאנחנו, אנחנו מדברות, אבל אנחנו לא מדברות באוויר. אני אומרת את זה לעצמי אולי 10 פעמים בשעה. מה אני יכולה לעשות בשביל עצמי ברגע הזה שהוא הגיוני, שהוא אוחז במציאות. וחלק המרכזי בהכרה במציאות כרגע שאנחנו בזמן משבר, אנחנו בזמן לא נורמלי, קרו דברים לא נורמליים, ולכן זה בסדר. אז זה מאוד נורמלי מה שאת אומרת, להיות במקום הזה. בדיוק. אני חושבת שמה שאנחנו צריכות זה פשוט לשחרר קצת, כאילו, רגע, בואו נעכל, בואו נבין. אני מהמקום שלי, אחד הדברים הראשונים, ואני יכולה לספר לכם שגם אני בימים הראשונים, מצאתי את עצמי, יושבת 24/7 מול הטלוויזיה, וכל רגע קמה למטבח, היה מקרר, את 2 לפנות בוקר, 3 לפנות בוקר, עוד לוקחת משהו ועוד משהו, ואז אמרתי, מה עובר עליי? ואז אמרתי, רגע, בואי תתמודדי, שימי בצד, תלחמי במה שאת מסוגלת כרגע. זאת אומרת, לא כל הזמן להיות במלחמה של לנסות ללכת מה שאני רגילה לעשות. זה מהמקום שלי, אני יכולה לספר. לגמרי, אני רוצה להגיד שמהמקום שלי, קודם כל את ממש צודקת, גם מאירה, גם חלי, כי זה בדיוק מה שאנחנו חווים. ולצד זה, אלה בדיוק הפעמים שאני מזכירה לעצמי, בימים של התרסקויות כאלה ואחרות, אני קוראת לזה חלקת האלוקים הקטנה שלי. זה המקום הזה של, כן, הכי בא לי ללכת, זה אפילו לא בא לי, זה כאילו הרגליים לוקחות לבד, והיד הרבה יותר מהירה מהמחשבה, ולאכול, ולנשנש, ולאכול, ומה שאותי העיר לפני כשבועיים, אני חושבת, זה שקלטתי שהילד רק על חטיפים וממתקים, וכשאני רוצה להגיד לו, רגע, שנייה, תעצור, אנחנו עדיין רוצים לצאת מפה בריאים, חזקים, אז איך אני נראית? לא כי לאמא מותר ולילד אסור, אלא ממקום של אחריות. חלקת האלוקים הקטנה זה המקום הזה שאמרתי לעצמי, די. מה שבכל זאת בידיים שלי בשלב הזה, שזה לא יותר מדי, זה נמוך כמו אולי אצל רובנו, אז אני כן רוצה להקפיד עליו. ודיברנו בבית, הגדולות ואני, מה נחשב לארוחה נכונה? מה מומלץ? הרבה אנשים עכשיו מדברים על מה מומלץ לאכול. מבחינתי, בתקופה הזאת, בימים שלא בא לי לצאת לקניות, כי אני מפחדת, כי אין לי כוח, כי אין לי חשק, מומלץ כל מה שיש בבית. יש פסטה? נאכל פסטה. יש פיצה במקפיא? זה מה שנאכל, נחתוך ירקות בגדול, אבל זה באמת ילך לכיוון שלפחות גם אני ארגיש שמשהו טוב עשיתי פה, מה שבידיים שלי, וגם מהמקום של החינוך, אם לקרוא לזה ככה מול הילדים, של בוא רגע, עדיין יש סדר, כמו שבבוקר אנחנו קמים ומצחצחים שיניים, בהמשך אנחנו נקפיד על דברים מאוד מאוד קטנים. לא קדרות ולא הכנות של תבשילים ששעות צריכים להיות על הגז. יכול להיות שגם זה יגיע. בגבול. את אומרת משהו שאנחנו גם צריכים לשים לב אליו, שאנחנו בתוך תקופה שהיא מזעזעת ודברים קשים, אבל גם בתוכה יש השתנות. זאת אומרת, יש את השוק ואת ההלם של הימים הראשונים, יש את הכעס, זה כמו שלבים של אבל, ואנחנו בתוך התהליך, אנחנו בתוך העיבוד. דברים שיכולתי לעשות ביום הראשון, ביום השני, ביום השלישי, הם משתנים גם בשבוע השלישי, או אנחנו לא יודעים עוד כמה זמן זה יימשך, אבל מן הסתם זה יימשך. זאת אומרת, בתוך ההשתנות הזאת יכולת רגע לאחוז במציאות דרך הילדים, ולהגיד רגע,
יש פה, מה באמת בתוך המציאות קורה? בתוך המציאות הילד אוכל חטיפים, בתוך המציאות אני לא רוצה שזה יהיה. ואחד הדברים שעוזרים לנו רגע לשרוד טלטלות, להישאר יציבים בזמנים שדברים לא יציבים, זה תצפית נקייה. תצפית נקייה זה מה באמת קיים. דרך אגב, אנחנו מדברים על זה בהקשר של אוכל, אבל אוכל ורגשות, זה גם אוכל וחרדה. והמנגנון של אכילה כמרגיעה חרדה, אפשר בהחלט להחליף אותו גם דרך מנגנון של תצפית נקייה. מה באמת אמיתי? איפה אני נמצאת? האם אני באמת בסכנה כרגע? או מה אני מרגישה? מי סביבי? איפה אני נמצאת? אנחנו מוציאים את עצמנו מחרדה דרך תצפית נקייה, ואז אולי אנחנו פחות צריכים את האוכל כמנגנון שמרגיע את החרדה שלנו. וגם לזכור שדברים הם בהשתנות. השבוע הראשון הוא לא כמו השבוע השני, הוא לא כמו השבוע השלישי, ואז אפשר לעשות יותר. אני בטוחה שיש אנשים שגם מרגיעים את עצמם עם כן לבשל קדרות נכון. ואנחנו רואים גם את זה. כל אחד צריך באמת למצוא מה שעושה לו טוב ולבדוק איך זה יעזור. אני יכולה להגיד לך שבשבוע הראשון, אמיתי, אני לא תפקדתי. אני הייתי במקום שבאיזשהו מקום ניסיתי כל הזמן להיות ערה, מהפחד להירדם, כאילו רציתי להיות על המשמר, אנחנו גרים בצפון, ואמרתי כאילו לא, אסור לי להירדם כי אני צריכה להיות מוכנה. אז כדי לא להירדם, הייתי כל פעם הולכת לאכול משהו בלילה, כי זה מה שעזר לי כביכול לא להירדם. אבל לאט לאט אתה יודע, מתחיל לקבל יותר ביטחון, אתה מבין מה קורה סביבך, אתה רואה שפתאום הצבא מתמקם, יש יותר ביטחון, התחלתי לישון בלילות, ואז אני לאט לאט התחלתי להחזיר את המעט שגרה בתוך החוסר שגרה שלי. זאת אומרת, זה באמת לעשות ראייה מהצד ולהגיד, אוקיי, להבין את השלבים שאתה נמצא. אני זוכרת שהייתה לי שיחה עם חברה לא מזמן, שהיא הייתה באיזשהו כעס, אמרתי לה, זה לא זמן לכעוס על עצמך. זה לא זמן לכעוס. אכלת. זה בסדר. אנחנו לא נמצאים בתקופה נורמלית, אנחנו לא בשגרת החיים שלנו. אנחנו כרגע כאילו מישהו לקח אותנו והוציא אותנו מהחיים, אז אם אני לא בחיים שלי, אז גם קורים דברים שאני לא רגילה בחיים שלי. וזה מה שאנחנו צריכים לעשות. לגמרי, לגמרי. אני גם רוצה להגיד בעניין הזה ששמתי לב, שהימים הראשונים באמת אין את הכוח ואין את החשק ואין גם את הראש לעשות משהו. אבל אז ראיתי, זה דווקא בא מהקטנה, היא מאוד רצתה לאפות עוגיות לחיילים. והיא מצאה לבד, ילדה בת 7.5, מתכון לא פשוט. אבל היא החליטה שזה מה שהיא עושה, ומצאתי את עצמי איזה שעתיים איתה, שמה לב ממש לתנור, מה נכנס, מה יוצא, והנה, ושם נפלה לי ההבנה, של כשאנחנו צריכים לעשות משהו, במקרה הזה זה יושב על ערך של נתינה, ומה, חיילים, מה אני אגיד להם, לא היה לי ראש לקום מהמיטה, אז כשזה נפל, פה במקרה הזה לא נפל, היה על ערך של נתינה, פתאום היה לי כוח, או כשיש את הערך של המשמעת העצמית, בעבודה אני מחויבת להגיע למקום מסוים, או לתת מענה לאנשים, אני לא יכולה להגיד, אבל וואו, אני מה זה מוטשת ממה שקורה פה עכשיו, ובמקום הזה, אלו המקומות שנתנו לי כוח, לזכור של בעצם אני כן קצת יכולה, בטח לא 100%, בטח אני לא אתן לעצמי ציון 100 על שום דבר ככל הנראה כרגע בחיים הפרטיים שלי, אבל כן המקום הזה של אם עד עכשיו הייתי בהתרסקות, אז אני יכולה קצת לטפס למעלה, כי כשצריך אנחנו לגמרי מוצאים את הכוח לעשות, כי זה חשוב לנו וזה משהו שמאוד מחזק. זה חשוב לתרגם את זה לכלי שאנשים יכולים לעשות איתו משהו. והכלי הזה הוא קודם כל אמרנו באמת חמלה כלפי עצמי, להבין שאני בתגובה נורמלית למצב לא נורמלי, שבאמת יש איזושהי הבנה שאני לא יכולה להיות בסטנדרטים הגבוהים הרגילים שלי, ועכשיו אני רוצה להחזיר כוחות דרך זה שאני קשורה במציאות. אני יכולה להיות בתוך הדמיונות של מה יקרה בצפון ומה יקרה פה ומה קורה עם החטופים ומה קורה עם זה. זה בסדר שיש גם את הרגעים האלה. אבל הרגעים האלה הם בדרך כלל מוציאים ממני כוחות, הם מעיפים אותי, הם מפחידים אותי, הם מייצרים אצלי סטרס. זה בסדר שיש גם את הרגעים האלה, אני לא רובוט, אני אמורה להיות בתוך החיים. אבל כשאני רוצה להחזיר לעצמי כוחות, אני רוצה לצמצם את ההתעסקות של המוח שלי למה שקיים בכאן ועכשיו. ומה שקיים בכאן ועכשיו יש לו 4 רמות. רמה אחת היא הרמה הפיזית, שאני יכולה באמת להתחיל לשים לב לגוף שלי, ברמות הכי, אני לא עכשיו אתחיל לעשות מדיטציות, כי אני לא פנויה לזה. ואני יכולה לשים לב רגע, מה קורה עם הגוף שלי? האם אני יושבת זקוף, או האם אני כולי מקובצת, ואני יכולה לשים לב לנשימה הטבעית שלי, אני יכולה להתחיל לנוע, לעשות איזשהם פעולות, כמו למשל לקום להכין עוגיות. זו פעולה מאוד מקרקעת, זו פעולה שהיא כאן ועכשיו. אז ברגע שאני שמה לב לרמה הפיזית ומה קורה איתי, ואני לא מנותקת ואני לא כל הזמן באיזה סטגנציה ותקיעות מול המסך או מול הטלפון, אני יכולה להתחיל לשים לב למה קורה איתי גם ברמה הרגשית. זה פיזי, רגשי. מה קורה איתי ולתת לגיטימציה. אני מפחדת, אני יכולה לתת לזה שם,
אני מרגישה חוסר אונים, אני מרגישה בהלה, אני מרגישה כעס, אני מרגישה אשמה, בלי לרצון להיות טובה מדי. אני מזהה את הרגשות שלי. אני מזהה את הרגשות שלי ואני לא בבהלה מהם, אני יכולה לעבור לשלב הבא שהוא מנטלי, שזה מה יש בשיח הפנימי שלי. האם אני מספרת לעצמי סיפורים עכשיו על הדמיון, על מה יהיה, רק של פחד או בהלה, או אני מוצאת רגע של חיבור, של כוחות, מה אני יכולה לעשות בשביל עצמי ברגע הזה. באמת, באמת פיזי, רגשי, מנטלי, והשלב הבא הוא השלב שבו אני חלק ממשהו יותר גדול ממני. ואני חושבת שאנחנו רואים את זה במדינה שלנו בצורה הכי מדהימה שיש. מדהים. שהחוסן האישי שלי כבן אדם, הוא מגיע מאיזושהי ידיעה שאני חלק ממשהו יותר גדול ממני. נכון. ואנחנו בימים כתיקונם מרגישים את זה כי אנחנו חלק מחברים, אנחנו חלק ממשפחה, ואנחנו בהורות, ואנחנו מרגישים את זה כלפי המקום עבודה שלנו, כלפי הלקוחות שלנו. בתוך הסיוט הזה, החלק זה שאני שייכת למשהו שהוא יותר גדול ממני, נותן ומחזיר לנו כוחות. אז נכון. אחד, אני רוצה לתרגם את זה לכלי מעשי, שכשאני מרגישה שאני בלי כוחות, אני מרגישה שמה שאני עושה לוקח לי כוחות, לשים לב פיזי, מה קורה עם הגוף שלי, מה אני יכולה לעשות קטן שטיפה משפר את זה, רגשי, איך אני יכולה להכיר ברגשות שלי, לכבד אותם, לא להילחם בהם, גם רגשות לא נעימים הם בסדר בהקשר לא נכון. נעים, מה קורה עם המחשבות שלי, מה קורה איתי ברמה המנטלית, ואיפה אני ברמת הקשר והאהבה. אם אני מסוגלת רגע לסמן את 4 הגזרות האלה, ולהיות יותר מקורקעת ולאחוז בתוך המציאות שלי, ללכת להכין עוגיות עם הילדה שלי, ללכת לבשל לחיילים, לפעמים גם אני לא יכולה, לפעמים אני יכולה ללכת לישון, או לישון. או לעלות על הליכון לרבע שעה. אין איזה שיפוטיות של מה טוב ולא טוב, אבל פיזי, רגשי, מנטלי, ונקרא לזה רוחני, כי זה לא רוחני של דת, אלא של קשר אנושי, ואז יש לי את 4 הגזרות האלה שהם כלי מעשי בשבילי להתבונן על מה קורה איתי כאן ועכשיו, ואחר כך לפנות לאוכל. הוא יחכה דקה שאני אעשה את הסקירה הזאת. כי אז אני יותר עם כוחות, וכשאני יותר עם כוחות, אני אולי יכולה להחליט החלטה שהיא, בואי נגיד, פחות גרועה. אל תחליטי החלטה טובה, נכון. תחליטי החלטה פחות גרועה, זה גם טוב כרגע. זה מצוין, ואני בהקשר למה שאת אומרת, אני רוצה להגיד שהפעמים שהייתי צריכה, החלפתי חברה באונליין, כמו שאת יודעת, כי היא במילואים, ובימים האלה מצאתי את עצמי בבוקר קמה. ומתקלחת ומתאפרת, כי אני לא אעלה ככה לשידור ואגיד, סליחה, אתם יודעים, ימים של בית עכשיו. ואני חושבת, הרמב"ם אמר, אחרי המעשים נמשכים הלבבות. ואיך ביום שזה בסך הכל קצת להתאפר, בסך הכל להתלבש קצת מעבר לפיג'מה שאני לא נגדה, אבל פתאום משהו קורה לנו, גם ברמת האנרגיה, גם ברמת העשייה של כיף לזוז, לפגוש אנשים. אגב, הנסיעה לפה הייתה לא קצרה, וחדשות מאוד לא נעימות בדרך, אבל באתי לפה ופגשתי את חלי ואותך ואת החברים, ופתאום בואו, אפשר להגיד את זה בכל רם, אפילו קצת צחקנו, קצת בכינו, הכל ביחד. נכון. וזה בדיוק המקום הזה של לקום בבוקר, להגיד שקמתי בהתלהבות בבוקר, להתקלח, להתארגן ולבוא לפה, לא ממש, החדשות היו מאוד מאוד קשות, אבל כשזה כבר קורה, וזה אחרי המעשים נמשכים הלבבות, פתאום איזה כיף להיפגש, וגם איזה כיף לדבר על זה, וגם איזה כיף גם לשתוק את זה. וגם הכאב, גם זה שהחדשות הן קשות, גם הכאב הוא נובע מזה שאנחנו יצורים של קשר ואהבה. מזה שאנחנו יצורים של ביחד, של אמפתיה, של אנושיות, אחרת מה אכפת לנו? נכון. כאילו זה לא שייך אלינו, זה לא אנחנו, מה אכפת לנו? אבל אכפת לנו, ואכפת לנו ברגשות מאוד עמוקים, זה שני צדדים של אותו מטבע. הנתינה, הקהילתיות, ההזדהות, הערך של החיים, זה בדיוק, והצד השני זה גם הכאב והצער שמישהו אחר נפגע, שמישהו אחר מוצא את עצמו בלי בית, שמישהו אחר עובר טראומה, ולכן הריפוי של זה זה איך אני שייכת לקהילה, איך אני נותנת את מה שאני יכולה. לא כולם יכולים ללכת לארוז עכשיו נכון. חבילות, ולא כולם יש להם תקציב או זמן או מסוגלות לבשל ארוחות לגדודים שלמים, אבל מספיק שאני מוצאת רגע קשר ואהבה עם הקהילה שלי, לשלול את השכנה שלי מה שלומה, או שמישהו שואל אותי מה שלומי. הביסים, הרמות, הם לא, אין שיפוטיות כלפי טוב או רע. אנחנו חייבים את המרכיב הזה. ואני חושבת שאפילו... אני רק אגיד, את המשפט האחרון בעניין הזה בהקשר של אוכל, שכשאין לי את המרכיב הזה, ואני מרגישה לבד, ואני מרגישה שאני מאבדת אמון באנשים, בעולם, בצבא, במדינה, בזה, אז האוכל מגיע ומשחק את התפקיד הזה, כי אוכל הוא מאוד מקרקע, הוא מחבר אותו לעצמי. וכשיש לי חיבור לאחרים, ובזמן הזה אני מדברת ואני צוחקת ואני מחליפה חוויות או בוכה ביחד, אז אני לא, האוכל הוא לא הכלי היחיד לחיבור. אני תמיד אומרת ומאמינה שסובה מגיע קודם כל מסובה פנימי שלך. ושעכשיו אנחנו נמצאים בתקופה שהכל ריק לנו.
ריק לנו מבחינת הרגשות, וריק לנו מבחינת הפחדים, אנחנו נמצאים במין ריקנות, אז לא משנה כמה אוכל אני אכניס לקיבה, אני לא ארגיש סובה. וזו הסיבה שאני גם כל הזמן מנסה ואוכלת בלי הפסקה. אבל אם אני אקח על עצמי, בדיוק מה שאת אומרת, אפילו, אני תמיד אומרת, fake it until you make it כזה, תעשי את זה משהו מזויף, להכין ממש רשימה של מספר דברים של רבע שעה להקשיב למוזיקה שעושה לי נעים. או אפילו רבע שעה עם שיחה עם חברה, שאני יודעת שזו שיחה עם חברה, שתמיד מראה לי את האופטימיות, ולא זאתי שמושכת אותי לכאב. או רבע שעה, נגיד, אני יכולה להגיד לכם שבימים הראשונים, מה שעזר לי, זה להיכנס עם שי הנכדה שלי, ולהקריא לה סיפור. זה כאילו היה הזמן הזה, שאני עכשיו עסוקה בסיפור ובשי, ונתן לי פתאום 20 דקות לא לחשוב על מה שקורה. אז זה פתאום היה לי מין הרגשה שיכולתי לנשום קצת. זה לא משנה שאחרי 20 דקות חזרתי, אבל עדיין חזרתי חזקה יותר. זה 20 דקות שיש להם ערך בבריאות נפש ממש משמעותי. נכון. ואת עושה אינטואיטיבית את הכלי הזה שאנחנו מדברות עליו, של פיזית אני לוקחת עצמי, אם אני במקום אחר, אני מדברת עם בן אדם יותר קטן, אני קוראת ספר. רגשית, אני עכשיו לא יכולה להיות בהיסטריה או בפחד, אני איתה, בכיף, בצחוק, בסיפור. מנטלית אנחנו מתעסקות במשהו, וזה קשר ואהבה. נכון. הרגעים האלה שאנחנו גונבות של לא משנה אם זה 2 דקות או 20 דקות, הם מצטברים כחוסן, כהגנה על בריאות הנפש שלנו, והם מותרים ולגיטימיים בדיוק כמו הרגעים שאין לי כוח. שאין לי כוח, שאני באמת שהילדים בחדר ואני יודעת שהם במסך הרבה יותר ממה שאני מרשה בדרך כלל, אבל זה מה שאני יכולה כרגע. נכון. זה לא זמן להיות סופרוומן וסופרמן ולעשות את הכל פרפקט, לא באכילה ולא ברגשות ולא מול הילדים. זה הזמן של לנשום רגע ולפרוט את ההצלחות הקטנות ולהכיר בכאב, כמו שאמרנו, הוא גם בהשתנות. הסיפור של אוכל כמחבר אותי לעצמי, כמקרקע, כמרגיע, בסדר, אבל מה עוד אני יכולה לעשות? ופה אני יודעת שבימים כתיקונם יש לך הרבה מה להגיד, אבל נכון. אני צריכה ברמה אישית גם אני מצאת את עצמי אוכלת בלילה, ואני אומרת לעצמי תוך כדי למה את אוכלת בלילה, ואני בסטרס, מסתבר שאנחנו בנות אדם ואנושיות. אנושית. אז אני באמת אומרת, כאילו, בין הלגיטימציה של להגיד בסדר, כואב לך, קשה לך, את עייפה, את מבולבלת, את אוכלת בלילה, לבין החלק השני שבאמת קיים שאני רוצה להיות אחראית כלפי עצמי וכלפי הבריאות שלי ולא לאכול בלילה. נכון. מה את אומרת לי? מה תעזרי לי חלי? את יודעת, שוב, אני באמת מסתכלת על זה מהמקום שזה הכל בסדר. מה שאני עושה ומה שעוזר לי, אני לא מתעסקת במה עשיתי. אני תמיד מסתכלת על הארוחה הבאה. אני אומרת, עזבי, אכלת. כאילו, את יודעת, הרי המשפט הכי גרוע שאנשים אומרים, טוב, די, כבר אכלתי, קלקלתי. זה בכלל לא מעניין אותי. זה בדיוק כמו יום שלנו היום. הרי אנחנו לא יודעים מה יהיה עוד שעה. אנחנו יודעים בדיוק מה קורה הרגע. אנחנו לא יודעים מה יהיה בחדשות של 8, אנחנו לא יודעים מה יהיה בבוקר. בואו נחיה כל רגע להרגע. תעשי מה את יכולה עכשיו. גם אם עכשיו אכלת משהו אחר, אל תתני לזה לנהל אותך בארוחת הערב שכבר הרסת ותאכלי. אכלת בצהריים שניצל מהילדים, הכל בסדר. בערב את יכולה לאכול את החביתה עם הסלט ולחם מצוין. תעשי את מה שאת מסוגלת לכל ארוחה. אני חושבת שמה שעוזר לי לעבור יום ליומו מבחינת האוכל, זה רק מהמקום עכשיו, שהצלחתי לגייס את עצמי, שלא לתת לארוחה שאכלתי או למה שגנבתי לנהל אותי. הכל טוב, הכל בסדר. אם פעם הייתי אומרת, פעם, מבינה זה פעם, אבל אם לפני 7 באוקטובר הייתי אומרת לך, תקשיבי, הביס של השוקולד, זה אותו טעם, הביס השני, אני לא אגיד לך את זה עכשיו. הוא עשה לי טוב לדקה, גם הדקה הזאת חשובה. הדקה הזו חשובה לי. כן. יש משפט בלימודי ימימה, יש משפט שאני מאוד אוהבת, אני מאוד מתחברת אליו, זה כל יום כבראשית. כל יום כבראשית. התחיל רגע חדש, עכשיו את יכולה לאסוף לתוכו את כל הטעויות, נכון. ואת כל הנפילות, ואת כל הפחדים, ואת כל הכאב, או את יכולה להתחיל אותו מחדש. ובמובן הזה, באמת, איפה אני מנטלית? האם אני בהתחשבנות עם עצמי? יש מספיק כאב, לא צריך להוסיף כאב על כאב. יש מספיק אשמה, לא צריך להוסיף אשמה על אשמה. נכון. אלא כל יום כבראשית, והשאלה שאני מתחדשת איתה עבור עצמי, היא מה אני יכולה לעשות שהוא טוב בשבילי ברגע הזה. ברגע הזה המסוגלות שלי היא מסוימת, ברגע הבא היא תהיה אחרת. נכון. כשאני עם הילדים 3 ימים והם לא היו בבית ספר, לא היא פשוט. אחרת מאשר שאני... מה ברגע הזה? והחמלה הזאת של בסדר, היה, קרה, נגמר, עבר, מתחילים מחדש. ואני חושבת שזה בדיוק אותה חמלה כמו שיש לנו על כל אדם אחר. הגיע הזמן, שזה הזמן שנסתכל ולהגיד, כמו שיש לי חמלה לחברה, או חמלה לבת שלי, או חמלה לכל מי שלדוגמה היום יהיה במצב סיטואציה, ואני אגיד לך, מאירה, הכל בסדר, מותר לי, והגיע הזמן שיהיה לי גם חמלה עבור עצמי.
נכון, ואני בהקשר הזה רוצה להגיד שלפחות על עצמי, בסדר? זה לא כלי שאני אצא איתו ככה, כי לפעמים זה אולי יכול להישמע קצת חצוף או תלוש. לא נצטט ולא נספר שאת מנחה ומובילה דרך ומדריכת הורים, לא נגיד מה תפקידך ביום-יום, הכל בסדר. כי זה אולי מעט נוגד, אבל אני שמה לב עליי, שכמה שכל השנים, בעיקר בזכות העבודה כאן אצלך אלי, ואנחנו מאוד מדברים על זה עם אנשים, קודם כל ואת במקום הראשון, שמתי לב עליי שבפעמים שאין לי את האני, לא בא לי להיות במקום הראשון, בא לי להיזרק אחורנית, ממש בסוף הערימה, דווקא שם אני כן אוהבת את המקום הזה של רגע. את אימא? ממקום של אחריות, מה אפשר לילדים? שוב, לא יאללה עכשיו עד 8 בערב, כולם מקלחות ועניינים, בכלל לא. אבל כשיש לי אותם, פתאום גם ההתנהלות שלי היא שונה. ולכן, זה מה שאמרתי מקודם, אחרי המעשים נמשכים הלבבות, אז לא בא לי להכין עכשיו לצורך הדוגמה סלט, לא כי זה בריא, בסדר? לתגן שניצלים, אבל בשביל הילדים אני כן אעשה את זה. אני גם אעשה את זה באהבה. הם סובלים מספיק. וכשאני אעשה את זה עבורם, אני כבר מוצאת את עצמי עושה את זה בשבילי. כי אז גם אני יושבת איתם לאכול. ויש משהו בעשייה הזאת, גם אם היא לא מקדמת אותנו בקילומטרים, בדיוק מה שאמרת שבוע, כל סנטימטר כבר נחשב למטרים שלמים, זה בדיוק המקום הזה שגם אם לא בא לי להיתקע במקום, להישאר במיטה, לא לצאת ממנה, כשאני עושה את זה עבור הילדים, כי אני כאן, מי ירים אותם אם לא אני, מי יעזור, מי יתווך להם את המציאות אם לא אני כאימא, אז כבר משהו קורה גם לגביי. ועם הילדים בכל גיל גם, אגב, אפשר לראות את זה בצורה מאוד יפה. אני יכולה לספר שעם הגדולה עברנו ימים מאוד מאוד קשים, אחד החברים שלה המאוד טובים נהרג, והימים הראשונים, זאת הייתה זוועה, אי אפשר להרים אותה, אין לי גם מה להרים אותה, זה בסדר שתבכה, ובואו, טרגדיה נוראית שהשפיעה על כל הבית. אבל אחרי 3 ימים היה, זה נקרא כמו תהלוכת פרידה, עוד לא הייתה הגופה. ואז דווקא שם, ביום הזה, הייתה לה התאוששות. יום למחרת שחררו את הגופה, אז היא כבר הלכה, היא נסעה להלוויה, לא משנה, היה עניין, אבל כל 7 ההורים ביקשו מהחברים להמשיך ולהגיע. ודווקא שם, הבכורה, פתאום קמה בבוקר, עם כאילו חיוך, אבל משהו שלה לצאת, ואני הולכת להיות עם ההורים שלו, וחשוב להורים שלו שאני אהיה, אלה הדברים שגורמים לנו קצת לנשום. אז בואי תשתי משהו לפני שאת יוצאת מהבית, ובואי תאכלי משהו, סתם, זה לא קשור לנשנוש ולמשקל, זה לעצמך, למקום הזה של חלקת האלוקים הקטנה שלי, מה שאני יכולה לעצמי. הילדים שלנו בבית, כשהם ייפלו, יתרסקו, יהיה להם קשה, אנחנו כאן לתווך להם את המציאות, להרגיע, לבכות איתם, ובאמת להגיד שזה זעזוע עמוק, כי זה באמת זעזוע. לנו, ביום שתהיה נפילה, כי זה באמת לאורך זמן, לא בטוח שיהיה מי שימשוך שם, ולכן זה משהו שאפשר לזכור, שכמו שהם נשענים עליי במרכאות, אני יכולה להישען עליהם, בפעמים שקשה לי מעצמי לזוז. לא מ-0 ל-2000, אבל זה הצעד הקטן, של קמתי בבוקר, התקלחתי כן. אני חושבת על הבת שלך, על מה שאת מספרת, שזה באמת כל כך כואב שהילדים שלנו צריכים לעבור את הדבר הזה, ועוד פעם אני חוזרת לרעיון הזה, שאנחנו, מה שמחזיר לנו כוחות, שנותן לנו כוחות, הוא בא מקשר ואהבה, גם כשהסיטואציה היא קשה. היא מסוגלת להרים את עצמה בשביל ההורים שלו. היא מסוגלת להרים את עצמה בשביל להיות חלק מהלוויה, לחלוק לו כבוד אחרון. כשיש לנו עוגן מבחוץ, שהוא קשר ואהבה, הוא המקום האנושי שלנו, זה נותן לנו כוחות. ואני גם רוצה קצת לסנגר על האימהות שלפעמים לא יכולות. כי באמת, הרצון שלי כאימא הוא תמיד להיות שם, אבל בתוך המציאות הזאת, ואת יודעת, אני ברוך השם לא חוויתי ישירות על בשרי את כל האימה הזאת שהרבה מאוד משפחות בישראל חוו, ואני לא רוצה להיות בשיפוטיות בכלל כלפי כוחות או היעדר כוחות של מישהו כרגע. זאת אומרת, אני כן רוצה להיות האימא הזאת שנמצאת שם כל הזמן, אבל אני מחויבת להיות בחמלה כלפי עצמי וכלפי אימהות שהן לא שם כרגע, שהן לא יכולות כרגע, והכי דבר שהן יכולות זה להמשיך לנשום, זה להמשיך להישאר בחיים. הן לא יכולות לקום להכין שניצל, והן לא יכולות לעשות את הדבר הזה, אבל הן יכולות רגע לנשום עד הרגע הבא שהכאב טיפה יזוז, או טיפה ישתנה, או טיפה יתעדן, או עד הרגע הבא שהם יוכלו לאחוז שוב בחיים שלהם. אז ההבנה שמה שאני יכולה לעשות בתוך התגובה הטבעית שלי, הוא נכון כרגע. אני לא אמורה להיות משהו אחר. אני כן אמורה למצוא סדקים של אור. סדקים של אור, אני כן אמורה למצוא אחיזה
ודרך זה, או אני אעשה לעשות שינוי בפיזי, ברגשי, במנטלי, אני אחזק את הקשר ואהבה, אבל אני לא אהיה בשיפוטיות כלפי עצמי וכלפי האחרים, כשיש את המקום של היעדר כוחות. הוא חלק מאוד נורמלי מהסיפור הזה. ואני גם חושבת שזה דבר מאוד מאוד טבעי ונכון, שאותן אימהות, ושוב, גם אני נפלתי ולא יכולתי לתפקד, אני אמרתי לבני הבית, אני בהפיסת כוחות. אני לא יכולה. אני חושבת שזה גם אפשר לבנות שלי להבין שזה בסדר עכשיו להיות במקום הזה, ולא לעשות עכשיו להיות סופר וומן שכאילו חזקות להתמודד. זה בסדר להיות שם. זה בסדר להיות במקום שאתה כביכול מרגיש חלש, עצוב, וכל שאר הדברים. חלי, זה יותר מבסדר. חלק ממה שאנחנו יודעים על איך מתפתחת פוסט-טראומה, אני חושבת שהייתה לנו את השיחה הזאת בשבועות האלה כמה פעמים, זה כשרגשות צריכים עיבוד. רגשות צריכים עיבוד, במיוחד רגשות לא נעימים. ואנחנו חיים בחברה שהרבה פעמים מאוד רוצה להבריד את הדברים, ועם המון חיוביות רעילה, הכל בסדר, הכל לטובה, הכל יהיה בסדר. ופה אתה לא יכול להבריד את זה, זה לא הכל לטובה, וזה לא הכל בסדר, זה דבר נורא והיום, מכל הבחינות. אז היכולת שלי להכיר בזמן אמת ברגשות הלא נעימים, ולתת להם, את יודעת, זה כמו מרזב, לתת להם את הזמן לרדת. העלים תקועים בתוכו, ואני חייבת לנקות אותו. אחרת, אם אני כל הזמן מדחיקה את הרגשות האלה, אם אני כל הזמן מנסה להיות יותר חיובית, ולהבריד את המציאות, ולא נותנת מקום לדבר הזה, זה לא נעלם. זה תוסס ותוסס ותוסס, וזה יתפוצץ בסופו של דבר. אז חלק מבריאות הנפש, והיכולת שלי לתפקד, בשביל עצמי, בשביל אחרים, בשביל הקהילה שלי, בשביל המשפחה שלי, בשביל החברה, בשביל כל המדינה שנוכל להמשיך להתקיים כאן, זה באמת היכולת להכיר בגם וגם. יש לי גם רגשות קשים, יש לי גם צער, יש לי גם בלבול, אבל יש לי גם קשר ואהבה, ויש לי גם ערכים, יש לי גם מחויבות, ובהקשר של אוכל, יש לי גם וגם. יש לי גם רגעים שאני פותחת את אותו ארון 7 פעמים לראות, אולי אלוהים שם אמא שלי תמיד הייתה אומרת לי, שם. אמא שלי במקרים כאלה תמיד בתור ילדה הייתה אומרת לי, רחלי, כשאת רוצה לפתוח ארון, תפתחי את הארון בגדים ותקפלי כביסה פשוט. למה דלת של מקרר? לא השתנה שם שום דבר. תפתחי דלת אחרת. יש רגע, הדבר הזה שהגוף צריך פורקן של אנרגיה, ושינוי פיזי, אז לפעמים אני סופרת צעדים בדרך לארון, ובחזרה לסופה, בדרך לארון, ובחזרה לסופה, ולפחות אם אכלתי משהו, אז ספרתי את הצעדים. אבל אני אומרת, הנורמליזציה הזאת של להבין שמה שקורה, קורה, כי פשוט הוא קורה. עכשיו להילחם בו זה בזבוז כוחות. נכון. ואין לנו את הכוחות האלה לבזבז. ואין אקסטרה, אלא להכיר במה שקורה ולחפש את האחיזה בחיים. לחפש את מה שאפשר. ואנחנו גם רואים, את יודעת, אנחנו רואים כולנו רעיונות עם המשפחות של החטופים, עם אנשים שאיבדו את היקירים שלהם, ואת אומרת, מאיפה הכוחות? כי הכוחות קיימים בבני אדם. בני אדם הם קודם כל יצורים של כוחות. וגם כשמאוד מאוד קשה, כשאתה מוצא איזשהו חיבור, מה אני רוצה בשביל עצמי ברגע הזה, אז האנשים שחרב עליהם עולמם, שהמשפחות שלהם חטופות, שאני לא יכולה לדמיין את הסיוט, את הזוועה, והם נמצאים באולפנים ומתראיינים, כי יש משהו שהם צריכים שהוא גדול מהם. אז אני אומרת, לקחת איזושהי דגימה מהכוח האנושי הזה שקיים בכולנו, ולהשתמש בזה בקטן מול הילד, מול האוכל, מול עצמי ברגעים של המשבר, מה אני צריכה בשביל עצמי ברגע הזה? ואם מה שאני צריכה בשביל עצמי זה חמלה, אז חמלה. ואם מה שאני צריכה בשביל עצמי כרגע זה לפרוק כל עול, אז אולי ההישג הכי גדול שלי זה שהצלחתי להכיל את זה, הצלחתי לתחום את זה, הצלחתי לעצור את זה ולא לתת... זאת אומרת, אני כן רוצה לתת קרדיט למה אני כן עושה. ולא כל הזמן להיות בהלקאה עצמית של מה אני לא עושה. ולזכור את המרכיבים האלה, אני צריכה לדאוג לגוף שלי, אני צריכה לדאוג ולקבל את הרגשות שלי, אני צריכה לשים לב למחשבות ולתוכן שהולך לי שמסתובב לי בראש, ואני צריכה קשר ואהבה ואחיזה במערכות יחסים. כי אין בריאות נפש בלי זה. נכון. אז אני מציעה, באמת, אם אני אסכם את כל הדברים המדהימים שאמרנו, זה באמת ללכת עכשיו לבסיס, לעשות רשימה של דברים קטנים, כי לפעמים כשאתה נמצא באותה סיטואציה, אתה לא חושב שאתה יכול לעשות משהו אחר. אבל מי לך כמו פתק של תפילת הדרך, אלא מה הם הטיפים שאני עוזר לעצמי, איך אני יוצא מאותו יער שאני נמצא? ממש, מה אני לוקח לעצמי 5 דקות? בין אם זה 5 דקות עכשיו לשבת עם הילדה לשיחה, בין אם זה עכשיו 10 דקות להתקשר לחברה, בין אם זה עכשיו לשבת אפילו לנסות לקרוא ספר, אני לא הצלחתי האמת, עוד לא הצלחתי לקחת ספר. אני בימים כתיקונם כבר לא מצליחה לקרוא ספר, את רוצה היום מצליחה. אם זה ספר בישול אני מצליחה. לא, אני לא מצליחה. או להיכנס למטבח ולהכין משהו, אפילו שזה משהו עבור מישהו, לאו דווקא לאכול, אלא לבשל משהו ולאו דווקא להיות באוכל, ממש להכין דברים שיגרמו לנו להרגיש 5 דקות של
המציאות שלה. יש את המושג הזה 5 דקות להמראה שאני מאוד אוהבת אותו, לדעתי אגב חלי למדתי אותו ממך. 5 דקות להמראה זה בדיוק העניין הזה של ימים שאין חשק, אין כוח, אין זמן, אין פניות רגשית, פיזית, אז אני לא הולכת להשקיע שעה במטבח, אני אשקיע בעצמי, אני אכנס רק ל5 דקות, רק 5 דקות מה שאני מספיקה לחתוך מבחינת הירקות, רק 5 דקות מה שאני מספיקה לארגן את הבית, זה לא שאני משקיעה בבית, אני משקיעה בעצמי, זה המקום שייתן לי בסופו של יום להיכנס למיטה, בהרגשה של לצד החמלה שדיברת עליה שהיא כל כך חשובה מאירה, יהיה לי המקום הזה של אוקיי, עשיתי משהו טוב, אני עם עצמי, כן. בדיוק כמו הדוגמה שנתתי, שבימים שאנחנו מחויבות, אנחנו קמות, מתקלחות, איפור, מתלבשות יפה, אחרי המעשים נמשכים הלבבות, 5 דקות להמראה זה המקום הזה שמ5 דקות בדרך כלל, הידיים יקחו לבד, הרגליים יקחו לבד, הכיף עם שי הנכדה, בוודאי כאילו, יאללה, אם אמרתי 5 דקות, זה כבר בא לי להישאר יותר, נכון. כי משהו בלב נפתח, ופתאום אני נושמת כי אני עושה משהו, שהוא מלבד לראות את הזוועות שהלוואי, ואם לראות אותם יכולתי להשפיע. לי יש קושי מאוד גדול עם זה שאני לא, אמרתי, אני לא רואה חדשות ותמונות וזה, אבל לא כי אני גיבורה גדולה, כי אני פחדנית, אני לא ישן בלילה, לא יהיה אותי, אני מכירה את עצמי. עכשיו, אני אומרת, אם הייתי יכולה לראות, וגם יכולתי להגיב או לעשות משהו, דיינו, הייתי מתאמצת, אבל הידיים כבולות, וזה הקושי הגדול שלי, ולכן אני מאוד מנסה עם עצמי, את צודקת לגמרי שבחמלה ואין שיפוטיות, חלילה, ואם אמהות שומעות אותנו, ואני בטוחה ששומעות, אז ברור, הכל באמת באמת בסדר. אני יודעת עליי להגיד שאיפה שאני עושה את הצעדים המאוד קטנים, זה נותן לי אוויר, זה כאילו אני מתחברת לחמצן, שאני יכולה בכלל לזוז, אני לא על 100 שלי, כן. אבל לפחות אני לא על המינוס, וגם זה מקום יחסית יותר אז אני אסכם, חלי אומרת לעשות את הפתק הזה, את התפילת הדרך הזאת של מה שאפשר, ואת אומרת 5 דקות להמראה, ואני אסכם בלהמשיך להגן על מי שאין לה כוח בכלל, אפילו לא לזה, ולהגיד, לפעמים זה באמת רק כמה שניות של תשומת לב פנימית, מה קורה לגוף שלי, מה קורה לרגשות שלי, רק לקרוא לדברים בשמם, לעשות תצפית נקייה ולהגיד מה אמיתי כרגע, מה אמיתי ברגע הזה, ולזכור שאנחנו בהשתנות, והדבר הזה יכול להשתנות בצעד הבא, בעוד חצי שעה, ולחתום את זה עם השאלה, מה בכל זאת אני יכולה לעשות בשביל עצמי, ברגע הזה שהוא טוב, שהוא מתאים, שהוא אפשרי, הביסים הכי קטנים, המילימטרים הכי קטנים, בסוף הם מצטברים למשהו בעל ערך, ולזכור שכל יום כבראשית אנחנו באמת בהשתנות בדבר הזה, מה שאת מצליחה לעשות הוא טוב, מה שאת מצליחה לעשות הוא מבורך, זה לא הזמן להתחשבן עם עצמנו. ממש לגמרי. אז מה אנחנו הולכות לאכול? מה לא? אני בא לי תה, האמת, אבל אם את מבחינה לי תה עם קינמון. מה תה? רק קראת התיאבון? טוב, נסכם שנעשה כמיטב יכולתנו, ונשלח הרבה באמת תפילות. מי ייתן וכך יהיה, ובכמה לילות לאלוהים נשוב לימים אחרים ונראה, לא, ללא בית, נשוב לימים אחרים ונראה יוניים מלא של זית, והלוואי ובאמת נגיע כל החטופים יחזרו הביתה, והחיילים שלנו יהיו בשלום. הלוואי, הכי מהר שאפשר בעזרת השם, וכוח, כוח לכולם. תודה, אמן, ושהפעם הבאה תהיה בשמחה אמיתית, בעזרת השם. תודה חלי שהזמן, תודה מאירה. תודה לכם. לומדת מכן המון.